שלום, קוראים לי דורון. היי, קוראים לי מיקה. היי, קוראים לי מידן. היי, שלי מירי. שלום, השם שלי אורי. שלום, השם שלי רוני. אהלן, אני ניר. שלום, שם שלי מתן. שלום, שם שלי מאיה. שלום, קוראים לי נעמה. שלום, קוראים לי מירב. שם שלי דס. שלום, שמי אנה. אהלן, השם שלי רותם. קוראים לי אחינועם.